החשאיות של המוסד ברחבי העולם כפי שלא נראו מעולם. לאיציק ברזילי, לשעבר בכיר במוסד, היה תחביב. כל מקום אליו הגיע במסגרת משימותיו החשאיות ולחד לצייר. לאחר שנים בהם הוצבו הציורים מתוך הארגון, עכשיו גם הקהל הרחב יכול ליהנות מהם. הכתבה של אור הלר. יורים ובוכים, אמר פעם מישהו על לוחמינו, במקרה של איציק ברזילי זה יותר מרגלים ומציירים. זה ביוון, מרוקו, לינס. לאן שלא נסעתי, איפה שלא הייתי, בכל בית קפה, בכל שדה תעופה, בכל המתנה ציירתי. איציק ברזילי שירת עשרות שנים במוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים, ושימש בין היתר כראש של 3 אגפים וכמספר 2 כראש מטה המוסד. לא היה מצב שנכנסו אליי לדיון או משהו, שלא רשמתי 2-3 בהזדמנות ודחפתי למגירה את הציונים שלנו. לאחר מכן שירת ביחידה מיוחדת במשרד הביטחון, שעסקה באיראן. זו תמונה מאל-שאט אל-ערב, בעבר השני עיראק, וזה הצד האיראני. כל העושר של איראן נמצא שם. זה משלוחי הנשק. משם יוצא הכל, לכל. ואחרי עשרות שנים של נדודים בעולם, במזרח התיכון, באיראן, באפריקה, בודד מול הסכנה, כשנשקו היחיד היא העורמה, היא התחבולה, כן, וגם כאן הציור. הכרת אחרי מישהו שהיית במשימה כלשהי? בהחלט. בזמני עוד לא היו מצלמות דיגיטליות. מספיק לי לראות אותך הולכת הצידה ולצייר, שכל ילד יכול אחר כך לבוא ולהגיד, זה האיש. הציורים שלך היה להם תפוקה מבצעית? אכן. במשך שנים איתרו ציוריו של איציק ברזילי את המטה הראשי של המוסד במרכז הארץ. פורטרטים שעשיתי כשפרשתי נתתי, והרוב נתלה, מוסגר ונתלה, וזו ההיסטוריה של המשרד. אבל עכשיו משהו מאלפי ציוריו ורישומיו יוצגו לקהל הרחב. באופן יוצא דופן אפשר לראות איפה מסתובב לוחם של המוסד, את מי הוא פוגש, ובעיקר איפה הוא פוגש. אתה נקרא לפעמים למצבים שהדבר הכי ניטרלי בעולם זה אני יכול להגיד מה יכול להגיד. זה היה. העיסוק בציור ופיסול הפך לתופעה במוסד. הראש הקודם מאיר דגן מפסל, גם בכיר המוסד לשעבר רפי איתן מפסל, ועוד רבים ובכירים בארגון החשאי חוטאים באומנות. יצירתיות מצד אחד והשתיקה מהצד השני, הרצון לעשות משהו שאתה יכול להראות אותו. ובימים האלה, שאיראן כמו תמיד חזק בכותרות, אחד המומחים הגדולים לאיראן במוסד ובמערכת הביטחון כבר יושב בבית, ומה שנשאר לו זה לצייר. והייתה לי הזדמנות להוציא, לפרוק, לעשות, זה איזן אותי בצורה בלתי רגילה. 4 שנים לאחר מותו מייקל